צביקה, תסתכל על הבחור. תסתכל על הבחור. צד ארוך. ראיתם בצורה מדוקדקת את הפער? כן. מה שיש לו להציע? מעורר תסכול. מצד שני אני מנסה לדמיין אותו הולך לאורך זמן עם הדבר הזה, מאוד לא נוח. לא רק הדבר הזה, אלא הוא גם שלשל שם משהו. כן, כן, כן. 3/4 תאוותו הייתה בידו. זאת אומרת שאני מבין שאלה יהיו הצילומים בקלפים של זאת שתקבל. כן. קלפים במשלוח מנות הבא. נראה איזה תשומת לב יעוררו הטורמוסים לעומת הפרים. תראה את קובלסקי ואת צביקה. צביקה! עזוב אותו, די, נו! עם מים, כן. אנחנו ירדנו אז בערוץ הזה עד למטה. לא. הייתה כאן בריכה אחת מלאה, ראינו את הבריכה, אבל לא ירדנו אליה, נכון? אנחנו חוצים עכשיו את החמדן. בזהירות עכשיו. כן. חכו. מה? חשוב שמישהו יעמוד שם. מה? חכה, עכשיו זה כבר בעיה בשבילי לרדת. בקיצור, אני לא יודע איך נאבטח פה אנשים. רגע, פילי, תראה אם אתה יכול להבטיח מהאזור של מיכל ואני אבטיח. קודם כל הפוך, עם הפנים לסלע, בכל מקרה. עם הפנים לסלע. אפשר להסתובב ולהתגלש לאט לאבן. איפה שאתה יושב, עומד, צריך לשבת ולהסתובב, כן. ואז יש שקט. עוד הפעם, מה התלונה? אפשר עכשיו אני רוצה לדעת מה התלונה. כן, מה התלונה? פר, אני מה זה מאוכזבת? אם אתם רוצים להגיע באור לאוטובוס, כדאי שתעשו את הגמדים באוטובוס גם. אבל גלעד לא רוצה שנגיע באור לאוטובוס. הוא רוצה שנחזור היום הביתה. הוא רוצה שנחזור מחר בבוקר הביתה. אני מבקש מהדרומים לא לקטר. כמו שאנחנו לא קיטרנו כל השנה. לא יעזור לך. כל המפונקים האלה. קודם כל, רגע, כמה בשנה, בעונה, כמה יוצא לנו לטייל בדרום וכמה בצפון? ככה וככה. לא,
ככה וככה.